חדשות השבוע. שר הפנים אריה דרעי ורעייתו יחקרו באזהרה בשבוע הבא בחשד לאי דיווח על נכסי המשפחה ועל מקורות המימון. טרור בסיני, יותר מ-25 הרוגים, בהם ילדים, בתקרית ירי על אוטובוס של נוצרים קופטים. רבים נפצעו. הקרב על ההסתדרות הוכרע. ראש הממשלה ברך את ניסנקורן על ניצחונו, אבל יחימוביץ' מערערת על תואר הבחירות והשטח סוער. אבי הבטיח שיעשה שינויים, יהיו יותר חברי ועדים ויושבי ראש ועדים בתוך הנהגה. ואם לא? ואם לא, שמיים במגבול. שיעור בזיופים. תלונות על תואר הבחירות גם בהסתדרות המורים. הצבעה במכוניות, קלפיות פרוצות שעוצרות בדרך בבית פרטי. השטחים של טראמפ, הרפובליקנים בהתנחלויות מול הפלסטינים במזרח ירושלים על ביקור הנשיא האמריקני. האיש הזה, אנחנו חייבים להתפלל שהוא יישאר בחיים. הבן אדם הזה בא מאלוהים. שני אחים, שני קצוות. סיפורו של השסע החברתי-פוליטי הישראלי מבעד לעיניהם של האחים שחיים בפסגות ובתל אביב. יש פה כביש עוקף, יש גדרות. להגיד שאנחנו כובשים מצב של הפלסטינאים, הערבים, של הערבים בישראל הרבה יותר טוב מכל מדינות ערב שבע פעמים. וויסקי כחול לבן. ישראל עולה על מפת המשקה הזהוב והיוקרתי עם ייצור עצמי ומוזיאון מהגדולים בעולם. יש בסך הכל 700 בקבוקים ממנו. וכרגע אצלנו הוא מתומחר על סך של 40,000 שקל. וגם בפעם הראשונה לאחר 36 שנה, בני יהודה מחזיקת גביע המדינה בכדורגל. החגיגות בשכונת התקווה נמשכו עד אור הבוקר. חדשות השבוע עם תמר אלמוג ויאיר ויינברג. ערב טוב, שבת שלום לכם, חדשות השבוע, שבת שלום יאיר ויינרב. שבת שלום תמר אלמוג. אז טראמפ כבר עבר הלאה לאירופה, אבל אנחנו נשארנו כאן. כן, אנחנו עדיין כאן, עם מדינה אחת קטנה שמתחמקת מצרה כמו תמיד, אבל נדמה לי שגם מי ששמח אגב, שלא, הנשיא טראמפ לא אמר שתי מדינות, יודע שמאחורי הקלעים, המדינה השנייה אולי קוראים את אור וגידים. אולי, אני חושבת שגם טראמפ לא בדיוק עדיין יודע מה הולך לקרות, אבל נדבר על כל זה, אבל קודם, חדשות היום. כן, הטרור של דאעש שוב מכה במצרים. לפחות 28 בני אדם נרצחו ופצועים רבים במתקפת ירי של חמושים לעבר אוטובוס שהסיע נוצרים קופטים במחוז אל-מיניה מדרום לקהיר. יובל קינג, כתבנו לענייני ערבים, מדווח. הטרור שוב מכה בנוצרים הקופטים במצרים, שוב ללא רחם. באמצע המדבר, בעודם עושים דרכם למנזר, הגיחו לפתע 10 חמושים רעולי פנים, לבושים במדי הצבא המצרי, והחלו לירות לכל עבר. לנוסעים, בהם ילדים רבים, פשוט לא היה לאן לברוח. اذا نظرنا الى المكان نجد ان هذا يفسر لحد ما ارتفاع عدد الضحايا اذ لا يوجد اي مكان يمكنهم ان يحتموا به. נכון לשעה זו, משרד הבריאות המצרי מעדכן כי נהרגו בפיגוע לפחות 28 בני אדם, וכי רבים מהפצועים עדיין במצב קשה. انتو كان عددكم كام يا استاذ؟ 40 واحد. كانوا شكلهم اللي دخلوا عليك. لبسيني משרד הפנים הקים חמל מיוחד, הן לטיפול בפצועים, הן כדי לנסות ולתפוס את המחבלים. عندنا في 11 سرير رعايه جاهز موجود جاهزين غير 1400 كيس دم موجوده جوه المستشفى غير الاسره عامل لهم الجناح كامل الاجنحه متميزه كامله موجوده منتظره هؤلاء المرضى. רק לפני כחודש וחצי ביצע דאעש שני פיגועים בזה אחר זה בשתי כנסיות שונות במצרים. מבחינתו של ארגון הטרור, הקופטים הם קודם כל נוצרים לפני היותם אזרחים מצרים, ועל כן יש להילחם בהם מלחמת ג'יהאד. נשיא מצרים סיסי אומנם משקיע מאמצים אדירים לחסל את הטרור המשתולל בארצו, אך כמו במנצ'סטר לאחרונה, באירופה ובמזרח התיכון בכלל, קשה לעצור התארגנויות של בודדים שגם אינם צריכים הרבה כסף וציוד כדי לבצע פיגוע אכזרי. ולעניין אחר, השר אריה דרעי ורעייתו יפה צפויים לחקר במשטרה בשבוע הבא במסגרת חקירה שמתנהלת נגדם בחשד שלא דיווחו על נכסים בבעלותם. במשטרה מנהלים מגעים לתאם מועד מוסכם עם השר להגעתו לחקירה. החקירה הזאת מתנהלת במשטרה בשיתוף עם רשות המיסים. רועי ינובסקי, כתבנו לעניין המשטרה, מזכיר כי היועץ המשפטי לממשלה הורה על הפיכת הבדיקה בעניינו של דרעי לחקירה לפני יותר משנה. מטעמו של דרעי נמסר, שר הפנים אמר מהרגע הראשון כשנודע על פתיחת החקירה, כי ישתף פעולה באופן מלא ויענה על כל שאלה שישאל. השר סומך על מערכת אכיפת החוק שתעשה את עבודתה בצורה אחראית וראויה.
בית משפט השלום בבאר שבע האריך אמש בחמישה ימים את מעצרם של שני אחים מרהט באמצע שנות ה-20 לחייהם. האחד חשוד כי רצח את אחותם והשני כי סייע לו לאחר מעשה. באמצע חודש פברואר פונתה האחות במצב אנוש לבית החולים סורוקה. כתבנו בדרום איציק זוארץ מוסר כי במשטרה סברו תחילה שמדובר בהתאבדות, אבל במהלך החקירה סיפרו ידי ראייה כי הבחינו באח הצעיר מנסה לכבות את האש למרות טענתו שלא היה במקום הזה בכלל. לפני ארבעה ימים הוא נעצר, והמשטרה חושדים כי שפך על אחותו נוזל דליק, הצית אותה, ואחיו הגדול סייע לו לאחר הרצח. עורך הדין הרצל סמילה, סנגורם של האחים, אמר, אנחנו למדים מבית המשפט כי הראיות של המשטרה אינן מצדיקות הארכת מעצר ארוכה כפי שביקשה המשטרה תחילה. ועכשיו למשבר בהדס, המשבר המחלקה האונקולוגית. המשבר הזה הולך ומסתבך. בית הדין לעבודה אישר אתמול את התפטרות הרופאים. הורי הילדים המטופלים חוששים שהמחלקה תתפרק ומחריפים את המאבק. כתבתנו לענייני בריאות יערה שפירה מביאה הקלטות ותיעוד בלעדי של שיחות בבית החולים בין ילדים מפוחדים, הורים מודאגים וצוות רפואי עובד עצות. מה שאנחנו ראינו היום שהציבור החרדי, שהוא חלק גם כן משמעותי מאוד מהחולים במחלקה, קוראים פה בצורה הכי ברורה, שומר נפשו ירחק מהדסה. ההורים החרדים שהצטרפו היום למאבק מקווים להגיע בדרך הזו לשר הבריאות יעקב ליצמן, אבל עד לשעות אחר הצהריים רבים מהשלטים שתלו נתלשו מלוחות המודעות. המשמעות היא שאנחנו נצטרך להחריף את המאבק. כשאורי מדבר על החרפת המאבק, כוונתו להגשת בגץ מטעם ההורים בעקבות פסיקת בית הדין לעבודה מאתמול, שאישרה את התפטרות כל רופאי המחלקה. לפני כמה ימים, כשחלחלה אצלו ההבנה שהמחלקה עשויה להתפרק, הוא ניסה לקחת את ביתו למחלקה המקבילה בבית החולים שניידר. כשהגענו לשניידר, זה היה היום הכי קשה של עדי, זה היה בכי קורא הלב, פשוט לא הצלחנו להרגיע אותה. לאחר הביקור הטראומטי דיברה עדי עם האחות המטפלת בה בהדסה. אני רוצה רק להישאר עם דוקטור מירה. ואני רוצה שתישאר עם דוקטור מירה ועם כולנו, ועובדים מאוד מאוד קשה על זה, ובעזרת השם נצליח. חייבים לנצח. כמו אחים, זה כמו משפחה. המחלקה הזאת כולה משפחה. הם לא מאמינים עדיין, סוג של אלם, כאילו. משאירים אותנו לפתרון. מנכ״ל בית החולים, הפרופסור זאב רוטשטיין, הודיע כבר אתמול כי ימלא במידת הצורך את מקומם של הרופאים וימשיך כסדרה את פעילות המחלקה. המחלקה מתפקדת ותמשיך לתפקד. אני מאוד רוצה שהרופאים יחזרו, לפחות חלקם. אבל למרות ההנחיות שהעביר שר הבריאות ליצמן להדסה שלא לטפל בילדים במחלקה למבוגרים כדרישת הרופאים המתפטרים, צוות המחלקה לא חזר בו מהכוונה לעזוב. אחת הרופאות, הדוקטור איריס פריד, כתבה לעמיתיה, אומרים להורים שיש רופאים שיחליפו אותנו למרות שאין. ההתנהלות של מנכ״ל הדסה מסכנת את החולים הקשים ביותר במערכת. הבנתי שאין סיכוי לחולים שלנו ולנו, ועכשיו מפחיד אותי רק דבר אחד, שיחריכו אותי לעבוד בניגוד לשבועת הרופא. אנחנו צועקים שצריך לעזור לחולים ולעשות רפואה נורמלית ולעשות את המינימום הנדרש לשמור על החיים שלהם. ואף אחד מהאנשים שאחראים לא מקשיב. שאני הבנתי שמה שאנחנו מדברים בשמו, שזה לשמור על החיים של החולים, זה שפה שאף אחד לא מדבר חוץ מאיתנו. בינתיים, בבית משפחת כנעני, האחים קרין ואוראל מנסים לעזור לליאת להתרכז במאבק במחלה. וכשאתם יושבים במחלקה, אני מניחה שמדברים על זה שזה לפני סגירה. כן. אבל הם עדיין לא מאמינים. נאחל שתשאר עם הרופאים שלה שאוהבת אותם, ורק שתברי. פשוט נראה הסיפור הזה. נכון. עיין אחרת, ג'רד קושנר, חתנו של הנשיא טראמפ, הוא איש הממשל הבכיר העומד במרכז חקירת הקשרים עם רוסיה ומעורבותה בבחירות. כך מדווחים כלי תקשורת בארצות הברית. כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן, מוסר כי קושנר אינו מוגדר בשלב זה חשוד, אבל צפוי להיחקר ולהתבקש למסור מסמכים לחוקרי ה-FBI. החקירה מבקשת לברר האם הנשיא טראמפ או אנשים בסביבתו ידעו על ניסיונה של רוסיה להתערב בבחירות, והאם סיוע לרוסיה בכך. קושנר נחשב ליועצו הקרוב ביותר של טראמפ, ותחומי אחריותו כוללים גם את המסע ומתן בין היתר הישראלי פלסטיני. ועכשיו אנחנו עם הבחירות להסתדרות המורים. הן הסתיימו אמש בניצחון למזכ"לית המכהנת יפה בן דוד, אבל כמו בקרב בין יחימוביץ' לניסנקורן בהסתדרות הכללית, גם אצל המורים נשמעו טענות לזיופים ואי סדרים. לירן חוג'אינוף, כתבנו לעניין חינוך. אם
ממנוע, היא הצביעה בסיירה, וזה אסור. כך נראו הבחירות להסתדרות המורים. הצבעה בכלי רכב גלויה לעיני כל. קלפיות שבדרך למוקד הספירה הארצי מצאו את דרכן לבית פרטי. ושאלה, למה בעצם אנחנו פה? כי קצת כעסנו מאוד שזה בבית פרטי. ואלה רק מקצת התלונות על הסדרים וזיופים שעליהם נדרשה ועדת הבחירות. אבל תראו איך אפשר פשוט למשוך מפה, וכל החלק הזה נפתח, והחלק הזה גם נראה בחוץ, ופשוט אפשר להכניס. בעקבות התלונות השונות נקבע מועד נוסף לבחירות, והצבעה במקומות מסוימים התקיימה אתמול. אמש, לאחר ספירת הקולות, הוכרזה הזוכה. סיעת אמי של יפה בן דוד זכתה ב-33% מהקולות. עבדתי ביושר, זכיתי ביושר, ושים לב, זה הפך להיות ספורט לאומי. כל מי שמפסיד, טוען לזיופים, לאי-קשירות וכאלה וכאלה. ובית הדין של הסתדרות המורים דחה בתחילת השבוע את הטענות של הסיעה המתחרה, סיעת נחל, ואמר שיהיה אפשר לדון בהן רק אחרי ספירת הקולות. עכשיו, כשהבחירות נגמרו בכוונת גילה קליין, המתחרה העיקרית של בן דוד, לחזור לבית הדין הפנימי, והיא לא מתכוונת לעצור שם. מישהו זייף בחירות. מישהו ביצע פה מעשה פלילי, והוא ייתן את הדין על כך. קליין קיוותה לחולל מהפכה בהסתדרות המורים. סיעת אמי שזכתה הייתה במשך שנים סיעתו של מי שהיה המזכ"ל הנצחי יוסי וסרמן, שנאשם בין היתר בקבלת שוחד ונאלץ להתפטר. המורים במדינת ישראל יכולים להיות רגועים. מהפך לא נרשם בהסתדרות המורים, אולי משום שרק אחד מכל שני מורים יצא לבחור את נציגיו לאחד מארגוני העובדים החזקים והעשירים במשק. כמו בהסתדרות הכללית, גם כאן עוד לא נאמרה המילה האחרונה. מי שמאמין לא מפחד. כן, טוב. ובהמשך ישיר עכשיו ללילה הגדול של בני יהודה, כנגד כל הסיכויים, בלי כוכבים, בלי כסף, אפילו בלי מאמן, היא צבעה את הגביע בחתום והשאירה את מכבי תל אביב בלי כלום. רום ליאור, כתב הספורט שלנו, בילה את הלילה בשכונת התקווה שחוגגת עם קבוצת בני יהודה כמובן. עשרות שנים ששכונת התקווה לא נראתה כך. 36 שנים ליתר דיוק, אז זכתה בני יהודה בגביע בפעם האחרונה עד אתמול. גביע המדינה, רגע השיא של סיום עונת הכדורגל בישראל. אף אחד לא באמת נתן יותר מדי סיכוי לקבוצת התחתית מהשכונה מול סגנית האלופה מכבי תל אביב. היא עברה עונה נוראית ואפילו המאמן היה בכלל פקיד במועדון עד לא מזמן, אלא שהדקות עברו, מכבי החמיצה שוב ושוב. הנה אלבר וכך בתום 120 דקות לוח התוצאות נותר מאופס, והקבוצות הלכו לדו-קרב בעיטות מ-11 מטרים. בבלסקיס נעצר אצל רייקוביץ'. אחרי שבני יהודה החמיצה שני פנדלים, כל מה שעמד בין מכבי תל אביב לבין הגביע זו בעיטה אחת של יוסי בניון. יוסי בניון בדרך כלל לא בועט פנדלים. אלא שאז הכל השתבש עבור הצהובים. בניון עם הרגע שלו, יוסי בניון לבלום! רצף שלא פחות משלוש החמצות מהנקודה הלבנה הביא לפתע את בני יהודה למרחק בעיטה אחת מהגביע. 11 מטרים מפרידים בין בני יהודה לגביע. פיניש! בפנים! הגביע לבני יהודה! ואחרי עוד 20 דקות של המתנה נוסף ל-36 השנים, זה הגיע. הרגשנו את זה בשבועיים, שלושה האחרונים, שבאמת יש אווירה טובה במועדון. ראינו את השחקנים שהם באמת מאמינים ורוצים. ואני שמח שבאמת גם היום, למעשה כל המשחק, כל התוכנית משחק שבנינו, הייתה ככה. את החגיגות שהחלו על הדשא וביציים כבר אי אפשר היה לעצור. זה החל מחוץ לאצטדיון טדי. ונמשך עוד שעות בשכונת התקווה, מאות אוהדים לבושים כתום, שרים ללא הפסקה, לא מאקלים עדיין שהגביע הגיע לשכונה. אני השגתי בחיים הכל, התחתנתי, מאושר, יש לי ילדים, אבל היום סגרתי מעגל, הבאתי גביע סוף סוף. הלב, זה מה שקובע, ולא כסף ולא שום דבר אחר. אנחנו באנו מהשכונה, ולקחנו היום גביע! הלילה!
מעבר לשמחה, בעיקר בלטה שם התקווה שההמתנה לתואר הבא תהיה מעט יותר קצרה מזו שהייתה להם, האוהדים, עד לגביע הזה. שלום לכם, שבת שלום, אמיר בר שלום, כתבנו המדיני. שלום. יואב קרקובסקי, ראש הדסק הפוליטי. שבת גל... שלום. שבת שלום, גל ברגר, ראש הדסק הפלסטיני, מיד נהיה עם שלום. כולכם. אבל הכתבה בערב גיבושה של עסקת טראמפ גוברת הדריכות בצד הישראלי והפלסטיני לקראת דרישות שהנשיא האמריקני צפוי להציב לשני הצדדים. אז אמיר גרה יצא להתנחלויות ופגש את הרפובליקנים הישראלים, תומכי טראמפ, וגם את הפלסטינים במזרח ירושלים שמקווים כי השריף החדש יביא אותם בחשבון. What so proudly we held at the twilight's last gleam. וואו, אני מחכה לזה. כמה אני מחכה לזה. סבא אביגדור וסבתא רחל יושבים עם הנכד אביתר בהתנחלות עופרה ומחכים בקוצר רוח לבואו של הטראמפ. וואו, ממש הכינו לו קבלת פנים ענקית, אה? רגע, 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 ו... ו... המשמר יעבור לדבר. מה אתה כל כך מאושר? מה? מגיע, סוף סוף. אובמה בשבילנו הוא היה נשיא אמריקאי. אבל זה לא אמריקאי. הוא לא היה אמריקאי. זה אמריקאי. לבני משפחת ליפקין אזרחות כפולה, דרכון אמריקאי ודרכון ישראלי. אדוני! בבחירות האחרונות הם הצביעו לטראמפ, ומשוכנעים שהדמוקרטים כמו השמאל בישראל הביאו את אמריקה אל סף תאום. בשבילם טראמפ הוא שליחו של המשיח. הם משוכנעים שיביא לפריחה בהתנחלויות ויחזיר את אמריקה לגדולתה. האיש הזה, אנחנו חייבים להתפלל שהוא יישאר בחיים, כן. שיהיה חזק ושימשיך את הדרך שלו. זה הדרך היחידה. הבן אדם הזה בא מאלוהים. I have come to the sacred and ancient land to reaffirm the unbreakable bond between the United States and the state of Israel. כל בן למשפחת ליפקין יש אובססיה עם משהו מסוים. סבא שלי יש לו אובססיה עם מוסלמים. הוא כל הזמן מדבר על המוסלמים ולמה הם מזיקים לעולם. וסבתא שלי היא... הידע הגדול. גדלה במדינה ערבית ומקשיבה לערבים כל החיים שלה, אז היא לא יכולה לעזוב את זה. והאובססיה שלך? האובססיה שלי בינתיים זה פוליטיקה אמריקאית. אני מאמין שהם המדינת ברית הכי טובה שהייתה ותהיה לנו אי פעם, ואני מאמין שהם הקרן אור שלנו במנהרה של אויבים בכל מקום. במרחק מאות מטרים מבית משפחת ליפקין באופרה, גרים מפונה מאחז המונה. איך היה בבית ספר היום בגן? כמעט ארבעה חודשים חלפו מאז הפינוי, ושלושים משפחות דחוקות כמו סרדינים בחדרי רוח קטנטנים, מחכות למימוש הבטחת הממשלה להקים להם יישוב חדש וחוקי על אדמות מדינה בעמק שילו. בהתחלה המכה של העקירה, היא יותר כואבת, ואתה לא שם לב לפצעים האחרים שיש לך. זאת אומרת, לזה שאין בית, שאין לילדים מרחב, אין איפה לעשות שיעורי בית, שוטפים כלים אחרי שהם צריכים שיניים, אז יש חשש כזה, שכמו שבגוש קטיף יש אנשים שרק אחרי 10 שנים חזרו ונכנסו לבית החדש שלהם, יש חשש שגם אנחנו נמצא את עצמנו במקום הזה. את השם ליישוב החדש הם כבר בחרו. המיכאי יהיה שמו. את עבודות התשתית היו אמורים להתחיל מזמן, אבל בשטח דבר לא זז. האופוריה והציפיות מממשל טראמפ נחתו לקרקע המציאות, והמתנחלים יודעים שאם יותנה תהליך שלום, יצטרכו גם הם לשלם מחיר. יש חשש שבעקבות תמורה מדינית כזו או אחרת, הדרג המדיני לא יעמוד מאחורי ההתחייבות שלו להקים את היישוב החדש, ואנחנו נאכלים פה, שלא לומר נמקים פה, ומחכים עוד יום ועוד יום, וזה לא קורה. Thank you.
I won't call them monsters because they would like that term. They would think that's a great name. I will call them from now on losers because that's what they are. They're losers. טראמפ נפגש בבית לחם עם הנשיא אבאס. במזרח ירושלים רק מעטים התעניינו בביקור ובנאומים. התקוות לשלום, לעצמאות ופשרות מדיניות נעלמו מזמן, ונותרה רק מרירות ואכזבה. יש לנו פתגם בערבית אומר, האם אתה מצפה לקבל דבש מהתחת של הקוף? הבן אדם הזה זה לא נשיא. הבן אדם הזה זה סוחר. סוחר. ומה רציתי להגיד לו במפורש? שאנחנו לא בערב הסעודית, אנחנו פלסטינאים. אז המשחקים שלו יכול לעשות אותם שם בערב הסעודית, לשחות אותם, לקחת מהם כסף. מאיתנו הוא לא יקבל כלום. בקיצור, אנחנו אומרים לו, אתה לא מקובל אצלנו. אתה קתוליקי יותר מאפיפיור. אתה ציוני יותר מבנט. עכשיו פה בישראל שיקורים מהביקור של טראמפ, אבל אני אומר לך, עוד חודשיים, שלושה חודשים, נראה מי יצחק. עלי ג'אדה ישב 17 שנים בכלא הישראלי. בשנת 68 הוא זרק רימון ברחוב שטראוס ופצע 9 ישראלים. הוא השתחרר בעסקת ג'יבריל, זנח את דרך הטרור וגיבש תפיסת עולם פוליטית ישירה ובוטה. ביל קלינטון היה לו בעיה בחלק התחתון של הגוף, מוניקה. בוש היה לו בעיה בחלק העליון בראש. ההוא טראמפ בחלק העליון וחלק התחתון. אז תתאר לך בן אדם כזה שולט בעולם. ואלי לא היחיד. במשאל מקרי שערכנו ברחובות מזרח ירושלים, לא מצאנו אפילו אדם אחד שידבר בזכות הביקור של טראמפ. אביתר, למה באת לירושלים? להתקרב לטראמפ כמה שיותר. נראה כמה רחוק נצליח להגיע. אני לא מאמין שאני אצליח לראות אותו. נבוא לראות, נבוא לשמוע, נבוא להרגיש בעיקר. אין שום טעם לנהל מסע ומתן עם מישהו שבכלל לא מאמין שאתה קיים וצריך להיות פה. שיכירו במדינה שלנו, יכירו שאנחנו יכולים לחיות בארץ ישראל, ושהארץ הזאת שייכת גם להם וגם לנו, ואז נוכל להתחיל מסע ומתן על מדינה בשבילם. אז יש סיכוי לוויתורים גם ביהודה ושומרון? אני מאמין שאנחנו יכולים לחיות שם ביחד בדו-קיום. בעוד טראמפ ונתניהו נהנים מארוחת ערב משותפת, התארגנה הפגנה מול שגרירות ארצות הברית בתל אביב. היו שם תומכי הילרי והמפלגה הדמוקרטית, חברי מגמה ירוקה ואנשי המפלגה של הרשימה המשותפת לכנסת. אני שמעתי את הנאום שלו בסעודיה, הוא דיבר נגד האסלאם הקיצוני, הוא דיבר על הצורך להשכין שלום במזרח התיכון, למה את נגדו? הגיע הזמן לדבר פוליטיקה אמיתית ולחשוף את הפנים האמיתיות של הבריתות האסטרטגיות שממשל טראמפ וגם הממשל הקודם עשה במזרח התיכון והובילו אותנו רק למלחמות והובילו אותנו להמשך כיבוש ולא הובילו אותנו לשלום. חומים, עצים, פה ענבים, פטל, מטעי דובדבן, מטעי זיתים. 20 שנה של בתים וחצרות ואדמה רוויה בזיכרונות. זה החלום הציוני ושירו. אביחי, איפה טעיתם פה? איפה אנחנו, תגיד לי, איפה אנחנו טעינו? שזה לא הלך לפי החוק, שזה לא הלך לפי הסדר שצריך להיות. תגיד, כשהקימו את המדינה, כשהקימו... אבל זה אנחנו כבר רחוק מהקמת המדינה. זאת בדיוק הבעיה. תשמע, זה לא דומם. זה חי, המקום הזה חי. האדמה הזאת חיה. זה כמו אשת נעורנו. יש ספק שאנחנו צריכים להיות פה בכלל? אז נכון, צריך לפתור בעיות חוקיות. אבל דיברו פה על זכויות של הבעלה... איפה הם בעלי הקרקעות? איפה הם?
דם מתחיל לרוץ ומתרומם, לאט לאט ממריר תוך האודם העומם. שבוע עלה, הכל השתנה בפנים שלי, חלס. כל הנזק שאובמה עשה אותו, אני רק מתפלל שרק יחזק את טראמפ בשביל שימשיך. I love you, Terminal Bellamy. כתבנו המדיני אמיר בר שלום, עוד מעט נדבר על טראמפ, על הסמכות ועל אכזבות, אבל קודם כל כותרת שלך על משבר האסירים, יש כבר מעורבות בינלאומית. אבל אתה יודע מה שכחתי לומר קודם לכם? חודש טוב. חודש טוב. היום ראש חודש. חודש טוב. אז כן, בוא נלך לכותרת. בוא נלך לכותרת. אז ג'ייסון גרינבלט, השליח המיוחד, של נשיא ארצות הברית לישראל, מתווך בין ישראל לפלסטינים בעניין שביתת האסירים. עכשיו, העניין הזה צריך לומר, פלסטינים זה מילה גדולה, בין ישראל לרשות הפלסטינית, ונצמצם את זה עוד יותר, בין ישראל או בין לשכת ראש הממשלה לאבו מאזן. זאת תוצאה של הפגישה של הנשיא טראמפ עם אבו מאזן? אני יכול לומר לך, זה לא תוצאה. כאשר מגיע שלשום, מגיע גרינבלט לישראל, אתמול הוא נפגש עם אבו מאזן, הדבר הראשון שעולה על השולחן זה עניין שביתת האסירים. עכשיו, העניין הזה צריך להבין את המשמעות שלו. האסירים כבר שובתים 40 יום. אם אסיר מת, זה יכול להצית גל של אלימות בשטחים. שני הצדדים לא רוצים את זה, והם מבינים את זה. ולכן מבינים שחייבים בעניין הזה להתחיל ולהגיע לאיזשהו פתרון. אבו מאזן העלה את זה בשיחה עם גרינבלט אתמול. גרינבלט הגיע מיד לירושלים, לראש הממשלה, שוחח איתו עוד לפני שהוא יצא לבדיקה בהדסה. לא כל כך ברור מה נאמר בשיחה, אבל צריך להבין את המשמעות הרחבה. המשמעות הרחבה היא ששני הצדדים מבינים שדבר כזה יכול להיות, יכול לשנות בבת אחת את כל האווירה שנוצרה כאן בעקבות הביקור של טראמפ, נכון. ולכן, ישראל בינתיים לא ימצא אגב את המדיניות של טאצ'ר, לתת לאסיר למות, ואז לשבור כך את שביתת האסירים, ולכן יש כאן גישושים בין שני הצדדים, עוד נקודה אחת מאוד מאוד חשובה. ישראל גם מבינה שהיא צריכה לתת עם הישג לאבו מאזן ולא לברגותי, למנהיג הפלסטיני הלגיטימי ולא למנהיג האסירים ששפוט לשבעה או שמונה מעצרי עולם בכלא הישראלי, ולכן אתה מבין ששני הצדדים פה מבינים שצריך להתכנס לאיזשהו פתרון מוסכם. ואפרופו הכותרת הזאת שלך, אמיר, אז יואב קרקובסקי, ככל שמתקדמים להסכמות כאלה, למתווה מדיני, אז הבליץ מתוך הקואליציה צפוי להיות משמעותי יותר. נכון מאוד, ולכן גם ג'ייסון גרינבלט מנסה לייצר אולי עבור ראש הממשלה בנימין נתניהו, אין סוג של רשת ביטחון. אז אתמול הוא נועד בין בנט? עדיף שיתדבר בינו לבין בנט, אבל מה הוא עושה בינתיים? הוא פוגש דווקא את יצחק הרצוג, את ראש האופוזיציה. שסרב לומר השבוע, האם הוא ייכנס למשלתו של נתניהו, אם כאשר תהיה יוזמה אזורית. כן ולא. הוא לא אמר שהוא לא ייכנס, אבל דבר אחד, גם הוא וגם ציפי לבני, שנמצאת בקשר עם אנשי טראמפ, אמרו לאורך כל השבוע האחרון, על מדיני נתניהו לא ייפול. אם תהיה כאן יוזמה מדינית אמיתית, שבמסגרתה נתניהו יצטרך לקבל הכרעה, שאולי בגללה הוא יאבד את הקואליציה, אולי הוא יאבד אפילו את הליכוד, לפחות מטעם המחנה הציוני ומפלגת העבודה, תהיה איזשהו גיבוי, גם אם לא בהכרח כניסה לקואליציה. אבל גורמים ישראלים שמשוחחים עם גורמים אמריקאים, מתרשמים שהרצון האמריקני הוא להגיע כמה שיותר מהר לנושאי הליבה, ולא להתעכב במה שנקרא המחוות של רצון טוב, של עוד הקפאת בנייה ועוד שחרור אסירים. לא זה יהיה הנושא. ינסו את המסע ומתן להתחיל מיידית בנושאי הליבה, מה שהופך את כל הנושא הזה להרבה יותר פרובלמטי, בגלל שהנושאי הליבה כבר התפוצצו השיחות לא פעם אחת, לא פעמיים ולא שלוש, ואם רוצים ישר להתחיל מירושלים גבולות ובנייה, אני חושב ששם זה יכול להתפוצץ. גל ברגר, ראש הדסק הפלסטיני, לאור השמחה בימין בישראל על כך שטראמפ לא השתמש בצמד המילים שתי מדינות ולא מתח ביקורות על הבנייה ביהודה ושומרון, לפחות ברמה הדקלרטיבית ההצהרתית, היינו צריכים לצפות שברשות הפלסטינים יקימו סוכת אבלים לפחות, זה לא קורה. לא, אני לא חושב שהם אבלים על הביקור הזה. אני יכול לומר לך שהביקור אצל טראמפ בבית הלבן היה כנראה יותר מוצלח מהביקור של טראמפ כאן בבית לחם, אבל הם יוצאים בסוף השבוע הזה אחרי פגישה עם טראמפ ואחרי פגישה עם גרינבלט, כשהם פחות או יותר עם רגשות מעורבים,
והרבה מאוד סימני שאלה. הם מצד אחד מעודדים הפלסטינים, כי הנה אחרי הרבה מאוד זמן הסוגיה הפלסטינית שווה לקדמת הבמה. מי זכר אותם לפני כמה חודשים? פתאום טראמפ מביא אותם ישר לקדמת הבמה. העולם הערבי איתם, זאת התחושה שלהם. הם מאוכזבים כיוון שהם לא קיבלו שום דבר ממשי, מוחשי, שום דבר להאחז בו בפגישה הזו, בביקורים האלה השבוע, ואפילו לא הצהרה משמעותית. אבל בשורה התחתונה הם יוצאים בלי שהם יודעים לאן טראמפ לוקח אותם. אומר לי בכיר ברשות הפלסטינית, לא אנחנו בשלב הזה ולא ראש הממשלה שלכם, נתניהו, יודעים מה טראמפ רוצה, כולנו כרגע בהמתנה. אבל יש דבר אחד שכן ברור, מהביקור הזה לפחות, הבידוד של חמאס גדל, מתהדק. ואם אנחנו נחבר את זה למשבר החשמל, בשבוע הבא ישראל מורידה הרי את השלטר חלקית, השאלה אם זה יוביל להתחממות בגזרה. אז תראי, זאת שאלה, כיוון שמה שקורה בשבוע הבא זה שישראל מפחיתה את הספקת החשמל לעזה ב-30-40%. זה לא כיוון שזו החלטה ישראלית צרופה, זה נובע מההחלטה של הרשות הפלסטינית לשלם 30-40% פחות. ועד לרגע זה לא נמצא מי הגורם שישלם את הדלטה הזאת, לא גורם ערבי ולא גורם בינלאומי. זה סכסוך ביניהם שמי שישלם את המחיר זה ישראל. זה סכסוך ביניהם שאנחנו אנחנו כישראל, אני מתכוון, נקלענו למלכוד הזה, נקלענו לסיטואציה הזאת, וישראל בעצם הבהירה לפלסטינים שמה שהם ישלמו, זה מה שהם יקבלו מבחינת החשמל בעזה. בדיוק. עכשיו, תראה, אנחנו כבר שומעים היום את ניקולאי מלדנוב, שליח האום למזרח התיכון, שמצלצל בפעמוני ההזהרה, ואומר, אנחנו צועדים בימים אלה בעיניים פקוחות אל עבר המשבר הבא ברצועת עזה, ואלה דברים שצריך לשים לב אליהם. אחת הערכות שנשמעות כאן בישראל היא שחמאס פניו עדיין לא להסלמה, למרות המשבר הזה, אבל אם המשבר הזה ימשיך ויחריף הלאה, זה יכול בהחלט להוביל את חמאס ליטול סיכונים מוגברים. תודה רבה. גל ברגר, ראש הדסק הפלסטיני, אמיר בר שלום, כתבנו המדיני. רב קרקובסקי, אתה נשאר איתנו, כי אנחנו מדברים על עוד עניין שהיה סביבו רחש ברחש די רציני השבוע, הבחירות להסתדרות. ריאד אלי, כתבנו, מסכם את השבוע הגורלי בהסתדרות עם ההכרעה בסופו של שבוע, אבל אם לא מעט סימני שאלה, הנה. עמידה פיקוח הזה, זה איך אומרים, הרולס רויס של בטיחות הטיסה. זה מפעל שנמשך 10 שנים עד שהקמנו את הבומבוניירה הזו, ואתם יכולים רק על הרקע הזה לצלם ולהתרשם. מכאן אתם שולטים על כל מה שנוחת וממריא. אנחנו אחראים על בטיחות הנוסעים, כל הנוסעים. את יום הצילום שלנו בנמל התעופה בן גוריון התחלנו במגדל הפיקוח, ולא במקרה. אם הפקחים מכריזים על שביתה, יש לנו חיילים ממושמעים, טובים, וכשאנחנו אומרים להם, חבר'ה, לעצור את המראות, לא שואלים אפילו למה. והחיילים של פנחס עידן, יושב ראש ועד עובדי רשות שדות התעופה, היו בהחלט ממושמעים ביום הבחירות להסתדרות. נו, הצבעתם? כולם הצביעו. למי? שלי. אני אמרתי להם, כל אחד יבחר איך שהוא רוצה. הנה, בבקשה. חופשי, בחירה. אמרתי להם. הוא לא אמר לאף אחד למי להצביע. שאלו אותי מה אתה מצביע, אמרתי אני שלי. אבל ההחלטה של עידן לתמוך בשלי יחומוביץ' להנהגת ההסתדרות מבטאת לדבריו יותר מרצון טכני לשנות מנהיגים בארגון העובדים. אני, החלום שלי שהסתדרות תהיה איגוד מקצועי פעם אחת לתמיד, ולא אנשים עסקנים שאין להם מושג מה זה עובד, ואני חוזר ואומר, בחיים גם לא עבדו, ובאים, ממנים אותם בהנהגה. הנהגה זה הממשלה של ההסתדרות. את עידן הרגיזו בעיקר ההסכמים הקואליציונים שאבי ניסנקורן חתם עליהם ערב הבחירות עם חלק מהסיעות בהסתדרות שתמכו בו בדיעבד, ובראשן הסיעה של שר האוצר משה כחלון. אז זה יגרום לדעתי לנזק אחרי זה, כי כל הסכם שיחתום מול כחלון יגידו גם אם זה נכון או לא, יגידו שהוא הבטיח לו את זה לפני. בוא תתמוך בי פה, אני אתן לך פה, גם אם זה לא נכון. הוא לא היה צריך את זה בכלל. אבי בסך הכל הוא אדם בסדר. וישר. מה שהוציא אותנו מדעתנו זה הקטע של ההסכמים שסגר הסכמים קואליציוניים, מחר את 3/4 ההסתדרות לאנשים עסקנים, ולא לקח אנשים מטעם, מהוועדי העובדים. מהעובדים. שלום,
בהצלחה לכולם. מחר אני אהיה יושבת ראש ההסתדרות. אנחנו בטוחים היום בניצחון. זו חגיגה לדמוקרטיה. בבוקר בא. חגיגה לדמוקרטיה לא הייתה, וגם מהפך לא התרחש. סליחה, כשפתחתם את הקלפי הזאת, השקית הייתה בפנים, וכל המעטפות היו בתוך שקית? אז איך זה לא פוסלים את הקלפי הזאת? היו בעיקר האשמות בזיופים וגניבת הבחירות. צי של עורכי דין גובה כרגע את אותם תצירים שמעידים על פגמים קשים וזיוף מסיבי, שיטתי ומערכתי. הניסיון להכשיל את הבחירות לא צלח. צריך לתת לציבור העובדים והגמלאים להביע את רצונם בקלפי. ועדיין קשה להתעלם שהבחירות האלה שמו על השולחן כמה שאלות עקרוניות בעניין תפקידה של ההסתדרות בשוק העבודה. לא יכול להיווצר מצב שכמעט 7-8 פעמים הכריזו על שביתה, ובדקה 90 עם זמן פציעות לא השתמשו עם הנשק הזה, עם התחמושת, לא השתמשו, ובסוף נחתימו הסכמים שלדעתי חלק מהם זה רק על הנייר. מה זה מלחמה חזיתית? להרים את השלטר ולהשביט את המשק? זה מלחמה חזיתית? אני בעד מסע ומתן, אני בעד ללכת בדרך טובה. ואני מאמינה שאם בסופו של דבר אנחנו לא נגיע לעמק השווה מול המדינה, זכות השביטה תהיה לנו ואנחנו נשבות. בכוח לעובדים, ארגון עובדים צעיר בן 10 מבקשים להציב מראה מאתגרת מול ההסתדרות. וטוענים שארגון העובדים הזה בשנים האחרונות זנח את החלשים ומייצג בעיקר את הוועדים החזקים. הייתי שמח לראות את ההסתדרות מחויבת למאבק של עובדים סוציאליים, כן? כפי שהיא מחויבת למאבק של ועדים גדולים, למשל. הייתי שמח עם קרן השביטה, שזה מין ככה חצי אגדה שיש בהסתדרות, שתפתח גם לאחיות וגם לעובדים שהם יותר מוחלשים, ולא רק לוועדים גדולים, או לא רק לוועדי הייטק שהם נורא נוצצים. אבי מתמקד בכולם. גם בעובדים החזקים, גם בעובדים השקופים. יתרה מזו, ההסכמים שהוא עושה עם העסקה של אנשים מוגבלים להעסקות ישירות אצלי בנמל, אני קלטתי לפני 3 חודשים, 3 מוגבלים בהעסקה ישירה ללא מכרז, והכל בזכותו של אבי. התוצאות מראות ניצחון לניסנקורן, תבוסה לשלי, אבל השאלה לאיזו הסתדרות נתעורר מחר עדיין תלויה באוויר. טוב לאיפה שאני נמצא, אני לא אשקר. אני מקווה שאחרי הבחירות גם אבי הבטיח שיעשה שינויים, יהיו יותר חברי ועדים ויושבי ראש ועדים בתוך הנהגה. ואם לא? ואם לא, שמיים הם הגבול. תראה, אנחנו עובדים בזה תופעה, המטוסים מגיעים לשמיים, הכל מותר לנו. שלוש ארבע, שלוש ארבע ולמלוכה. יואב קרקובסקי, אתה יודע, ככל שאמורים להתעניין בבחירות האלה, כי הן מאוד מאוד חשובות, ככה הקו הישר לכמה לא מתעניינים בהן בציבור. יש פה בעצם, גם הבחירות האלה, וזה מתכתב גם עם הבחירות הבאות שיהיה לנו ב-4 ביולי במפלגת העבודה, עושה רושם שזה מעניין ציבור מאוד מאוד מצומצם של אנשים, וגם כשאתם בוחנים בסופו של דבר את אחוזי ההצבעה, במקרה הזה דווקא אחוזי ההצבעה בבחירות להסתדרות היו יותר גבוהים מן הממוצע, 45, קצת יותר מ-45 אחוזים, זה 260 אלף איש, 244 אלף איש שהלכו, תרחו והגיעו אל הקלפיות. אבל הניצחון הזה של אבי ניסנקורן צריך לראות אותו בעצם במארג של ההסכמים הפוליטיים שהוא קשור אליהם, כי מעכשיו והלאה זה בעצם מה שיעסיק אותנו, זה הניצחון. קרץ בעבודה הולך להרוויח מזה. חכי, בואי קודם נדבר על מי הוא ניסנקורן החדש שנבחר היום. בעצם אנחנו נראה כנראה את אותו יושב ראש הסתדרות שאנחנו ראינו בשנתיים וחצי, 3 האחרונות, מאז שהוא נכנס לתפקידו במקום עופר עיני, אבל הפעם הוא הרבה יותר מחויב לדמות הפוליטית שאיתה הוא קשור בברית, וזה עם שר האוצר משה כחלון, שנמצא כחלק בלתי נפרד מהעשייה שלו, דבר שלכשעצמו הוא עניין מאוד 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 בעייתי. בעייתי, אבל מבטיח שקט העשייתי, זה אומר שהמדינה לא תושבע. נכון, והשקט התעשייתי אפיין את הקדנציה הראשונה של ניסנקורן, וזה אולי אחד החוזקות שלו, אבל זה גם חולשה. בגלל זה הייתה ביקורת רבה עליו. נכון מאוד, ואת הביקורת אנחנו גם חלקנו חווינו אותה, אנחנו כולנו כאן כמעט חווינו אותה במסגרת משבר רשות השידור והתאגיד, עם הרבה מאוד טענות של עובדי רשות כנגד אבי ניסנקורן, העובדה שאולי הוא לא נלחם מספיק בנושא. מי פה דלג למפלגת העבודה? אז מפלגת העבודה היא חלק בלתי נפרד מהבחירות האלה של ההסתדרות. מבחינתו של אמיר פרץ, לדוגמה, מה שנעשה השבוע
זה למעשה תרגיל רטוב ראשון לקראת הפריימריז במפלגת העבודה. הוא הוציא את כל הפעילים שלו, שיסייעו לאבי ניסנקורן, עכשיו הוא כבר מרגיש מוכן לקראת ההתמודדות לראשות מפלגת העבודה. מבחינתו זה כמעט קשר ישיר של ניצחון. ושלי יחימוביק, שהיא גורם מאוד חזק גם במפלגת העבודה, חטפה מכה קשה מאוד, שיכולה להתנקם בה בהמשך גם לגבי מעמדה במפלגת העבודה. עוד מעט נדבר מה יחימוביק שיכולה לעשות, אבל תשימו לב לחילופי האשמות שמתעוררים ביממה האחרונה בתוך מפלגת העבודה, סביב עניין המפקד שאולי מושחת, סביב עניין הבחירות להסתדרות. היום יוצא חבר הכנסת אראל מרגלית באמירה חריפה ביותר כלפי אמיר פרץ. שימו לב לדברים שהוא מפרסם היום. אמיר פרץ צריך להודיע היום לא רק על פרישה מהמרוץ לראשות מפלגת העבודה, אלא בכלל מהחיים הציבוריים. ועל רקע מה? על רקע פרסום שאחד מפעיליו של פרץ ניסה לאיים על דינה דיין, אחת המתמודדות, אחת מתשע המתמודדות על ראשות מפלגת העבודה, ובין היתר נאמר על ידי הפעיל של פרץ, ממש לא כדאי לך לעשות שטויות, להתעסק בפרוצדורות ולהצטייר כגזענית. אנחנו יודעים מי החברים שלנו ולדאוג להם. תראי את שמוליק וסווד, תכתבי את המכתב שאת מושכת את העתירה ואנחנו נדאג לך. תאמיני לי, זה יוציא אותך גדולה. זה מתועד. וואו. זה מתועד ב-SMS'ים שהועברו לדינה דיין, היא גם דיברה אצלנו היום בחצי היום השישי ברשת ב' ואישרה את הפרסום הזה. התגובה של אמיר פרץ לדברים האלה כנגד אראל מרגלית, כנראה שזה מאוד קשה, גם למיליונר חסר גבולות, להשקיע מיליונים רבים ולגלות שאנשים לא אוהבים אותך, לא מאמינים לך, ושאתה מדשדש מאחור בסקרים, זה גורם לאנשים חלשים לאובדן עשתונות. מאוד עצוב שניסיון של כמה שנים בפוליטיקה לא לימד את אראל מרגלית שלא הכל זה אגו מנופח, וזאת רק ההתחלה. חודש לפני הפריימריז במפלגת העבודה, וביום ראשון ועדת הביקורת של מפלגת העבודה תתבקש להכריע אולי לדחות את הפריימריז בגלל חשד לפריצה לתוך המפקד. זה יכול לשרת כל מיני אנשים, שמח, כולל אפילו את יושב ראש מפלגת העבודה, במפאי. הרצוג. סליחה, מפלגת העבודה. מפאי, מפאי. כן, לפחות לא דחייה בגלל הופעה של בריטני ספירס. תודה רבה לך, יואב. תודה רבה. אז השסע הפוליטי התחדד השבוע בצל ביקורו של הנשיא טראמפ, כאשר כל צד של המפה מנסה להשפיע על המתווה המדיני המתגבש. המחלוקת הזאת מקבלת ביטוי מוחשי מאוד במשפחת ברג מפסגות. יעקב, הבעלים והמנכ"ל של היקב המפורסם, הפך שגריר לא רשמי של ההתיישבות במטה בנימין. אחיו יונתן, הסופר והמשורר, חזר בשאלה ופנה שמאלה בתום המסע האישי שתיעד בספרו פסגות סיפור עזיבה. אז כתבנו ויקו עטואה נפגיש בין השניים וגילה שלעיתים המרחק בין תל אביב לפסגות אינו גדול כפי שהוא נראה. אני חושב שיש מקום בהוויה הפנימית שלי שהוא יותר שחור מחברון. אני לא יכול לחשוב על מקום שאני יותר חש כלפיו רגשות קשים ומורכבים ומסויטים באיזשהו אופן מחברון. אמש אחרי 19:00, מיד אחרי שהמתפללים במערת המכפלה חזרו לקריית ארבע, נפתחה האש בשני מוקדים. לא הייתי פה מאז, וזה בו זמנית נראה בדיוק אותו דבר, ובאותה מידה אני כאילו לא זוכר את זה. כאילו מחקתי את זה באיזשהו אופן. העניין איננו באור האפור והמרופט של 6:00, או הנביחות של הכלבים מטורפים מריח הדם, גם לא עייפות של לילה בתוך המוות. 15 שנים חלפו מאז הלילה ההוא של הפיגוע בסמטת המתפללים בחברון, פיגוע שבו נרצחו 12 ישראלים. התמונות והקולות מלווים מאז את יונתן ברג ששירת בחטיבת הנחל, ואיבד שניים מחבריו למחלקה בסמטה הקטלנית. אחרי שהקרב נגמר, נסעתי עם הסרסאפ של הפלוגה לזהות את הגופות של החבר'ה מהמחלקה שלנו. היה איזה כינוס כזה בקריית ארבע ששמו שם בשורה של גופות מכוסות בתליטות. איזה מישהו מהרבנות לקח אותנו פנימה, הזיז את הטלית, ביקש מאיתנו להגיד שזה החבר, וחיסה את זה שוב. מי שהיה הקצין שלי, שקראו לו ויש, אבישי, היה חבר טוב שלי מאפרת, ביקש ממני לבוא לעזור לו לפנות הגופות של המחבלים. והגעתי איתו, ואז התחלנו לתפוס אותם בשביל להרים אותם ולזרוק אותם לתוך הספארי, לרכב הממוגן, ולא הצלחתי. פשוט אמרתי לו, אני לא מסוגל לעשות את זה.
הייתה שנה שבה המציאות של יונתן נזדקה, ולא רק בגלל המפגש הראשוני והקרוב עם המוות. יונתן נולד וגדל בפסגות. ההתנחלות הבורגנית עם הבתים בעלי גגות הרעפים האדומים. התושבים כאן רובם בעלי מקצועות חופשיים שבוערת בהם יותר אש הקריירה האישית מכל אידיאולוגיה כזאת או אחרת. בחברון, יונתן נפגש לראשונה גם עם מתנחלים אחרים ממה שהכיר. אני זוכר פורים אחד ששיקורים ומנסים להרביץ לפלסטינים, ואנחנו צריכים להגן עליהם ולהדוף אותם, והאנשים האלה נראים בדיוק כמו האנשים שגדלתי סביבם בפסגות, והדיסוננס הזה הכה אותי באיזשהו אופן. איך אותה חוויה שהיא בסופו של דבר הייתה די נעימה בפסגות, עם אנשים די רכים ונדיבים וחברה מאוד נינוחה באיזשהו אופן, איך פתאום כן, הקצה שלה נראה ככה. והדבר הזה קצת עירר אותי, קצת אמר לי, רגע, יש כנראה דברים במקום שאתה בא ממנו שאתה לא לגמרי מכיר. איזה סוג של אלימות שאתה לא מכיר, איזה סוג של קיצוניות שאתה לא מכיר. אבל אחד כמוך שידע תמיד שיש גוונים שונים לחברה הזאת, בניגוד למישהו שחי בתל אביב ומסתכל עליה כגוש אחד. ידעתי, אתה יודע, אבל לא נפגשתי עם זה בכזאת עוצמה ולא בכזאת פיזיות. השירות בחברון הוביל להתרחקות מההתנחלות שבה נולד וגדל, ובכלל, מהציבור הדתי-לאומי. את פרויקט ההימלטות, כפי שקרא לו, עשה במסע שנמשך 3 שנים בדרום אמריקה ובמזרח הרחוק. כשחזר, כבר עבר להתגורר בתל אביב, מותיר מאחור את הדת ואת ההשקפה הפוליטית. התרחק וכאילו נפתחת העדשה, נפתחת המצלמה, ואתה רואה את המקום במבט קצת יותר רחב או במבט מבחוץ. ואז עם התנועה הפוליטית, עם התנועה הדתית או המשפחתית או ההתנהגותית, נולד גם איזה ריחוק מהמקום ויכולת להביט עליו בפרספקטיבה. אין שמתנחלים, אל תראה את זה ככה. שאלה אם יתנו לי להיכנס לתל אביב אחרי זה. לא יודע. יעקב ברג, לוחם מוכר נגד תנועת ה-BDS, הוא האיש מאחורי סיפור ההצלחה של יקב פסגות, שהפך לשם דבר בעולם היין. יקב, שמייצר בכל שנה 900,000 בקבוקים, רובם לייצוא. יעקב הוא גם אח של יונתן, האח שנשאר בפסגות ועם ההשקפות הפוליטיות, שינקו שניהם בבית. שאלו אותי מה כן, אני חושב אוקיי. שקרה ליונתן. אוקיי. אז זה לא שאני חושב שיונתן גילה את האור. לצערי. יש פה כביש עוקף, יש גדרות, אתה לא רואה אותם. כשאנחנו היינו ילדים, היינו נוסעים דרך רמאללה, נכון? אני חושב, אז אני אומר לך... היום זה לא קורה. להגיד שאנחנו כובשים מצב של הפלסטינאים, ערבים, של הערבים בישראל הרבה יותר טוב מכל מדינות ערב 7 פעמים. בזכותנו. אז אנחנו אשמים. אתם, יש לכם מילים להסביר לנו במה זה. אתה בחיים שלך לא ראית ערבי. עד גיל 21 ראיתי כל הזמן. אבל אני חי עם הערבים כל היום. אני זה שחי איתם, אני זה שאוהב אותם, אני זה שעובד איתם יחד, אני זה שהולך לחתונות שלהם והם באים לשמחות שלי, אני זה שכל היום איתם, אני זה שעושה איתם קניות ועומד איתם בתור. תגיד לי, עם החמודים שלך בתל אביב, החברים שלך, עזוב, אם בסופר יבואו להם אותם פלסטינים שעומדים איתי בתור בסופר, אתה יודע מה הם יגידו? היה מאוד, הם ידאגו איכשהו שהכניסה תהיה מורכבת. יש את פסגות עם גג רעפים אדום, ועם גנים צבועים בצבעים בהירים, ועם כבישים מעולים, ועם גינות מטופחות, ולמטה יש את רמאללה ואלביר. כן, זה סיור יפה. צריך לייצר איכשהו גשר בין הדברים האלה. זה טוב יפה לספר. על קו העימות לאורכו של התפר, ועם הארץ פוגש את פוץ ועם הספר, ולא ידעו לשוחח על טעם וריח. יונתן, שכתב את פסגות, סיפור עזיבה, ספר על המסע שעבר, אמנם חצה את הקווים, אבל לא מתח אותם עד הקצה. מנסה לשמש גשר בין פסגות לתל אביב, העיר שבה הוא מתגורר היום. מחפש את הפתרון הנכון שבו יוכלו לחיות יחד הפלסטינים והמתנחלים. אחרי ה-70 שנה של מאבקים, בואו רגע כנס ונבנה איזה חברה. האם היה לך רעיון איך עושים את זה בצורה טובה? הייתי שמחה לשמוע. אבל על לתת הזה ולא לקבל כלום תמורה, ראינו כבר שזה לא עובד. מה את חושבת על רעיון של לחיות פה, לחיות פה תחת שלטון פלסטין? זאת אומרת, המתנחלים נשארים. המתנחלים נשארים במקום שלהם, הבית שלך נשאר. אבל אנחנו עושים איזה קונפדרציה. הפלסטינים שולטים פה מבחינה אזרחית. מבחינה ביטחונית יש איזשהו סידור, אבל את תחת שלטון פלסטיני. אני לא הייתי מסכימה, זה המדינה שלנו. לא הייתי מסכימה. למה שניתן להם לשלוט בנו? כי הם פה. לעתים הצטברו הרמות המתים.
למרות חילוקי הדעות עם היושבים מעבר לקו הירוק, הוא עדיין מוצא מכנה משותף איתם יותר מהמשותף עם השמאל התל אביבי, כמו זה שמייצג ניסן שור, סופר ועיתונאי. שם, פעורה תאום של ממש בתפיסות העולם שלהם, שאינן ניתנות לגישור. יכול להיות שזה הפער בינינו, שאני בעבורי העניין הזה של, של, של ארון הספרים או המסורת, או החיבור לנביאים שהסתובבו בשומרון, או החיבור לעברית, יכול להיות שהוא אחר. I don't give a shit, באמת, I don't give a shit על הנביאים שהסתובבו בזה. באמת, אני אומר לך את זה. אבל אז אני אומר, זה יכול להיות שזה ההבדל. אני לא אכפת לי מהתנך, ולא אכפת לי מהנביאים, ולא אכפת לי מהגבעות, ולא אכפת לי ממה שאליהו הנביא עשה פה, פה, פה. אכפת לי. למה אנחנו פה? למה אתה פה? אני פה כי אני פה, וזה הסבר הכי טוב שיכול להיות. כיוון שאני לעולם לא אתיימר להכיר את כל המתנחלים, חלקם הם חולי נפש. באמת, הם משיחיים ופסיכוטיים. הדבר המדהים פה שהם... וחלקם פשוט... הם, אתה יודע, אפרטיידיסטים באמת בכל רמה חבריהם. עכשיו גם זה פתיר, אתה יודע. ברגע שכל שוכני הארץ הזאת, איך שלא תקרא לה, ישראל או פלסטין, ייהנו משוויון זכויות, הם גם יאלצו לחיות במציאות שבה הם שווים לערבים. יונתן לא יכול לחזור לגור בפסגות גם אילו רצה. ההזדהות עם הפלסטינים הרחיקה אותו מהאתוס המרכזי. במרחב התל אביבי הוא עדיין לא חש בנוח, מחפש את המקום שלו. בינתיים הוא מוצא את זה בכתיבה. השירים והספרים הפכו לעוגן שבו הוא נאחז. אני הראשון שקראתי את זה. לי זה היה מעניין, אבל... זה לא משקע. עכשיו זה צריך לעניין את כל השאר. יפה. לא אנחנו נסתור. אני לא יודע מה הצופים יחשבו עלינו כשנספר להם על מה הכתבה הבאה. מיין ל? וויסקי. הם ישאלו להם, הבאנו להם משלוח. כן, כאן משלוחים. אז השבוע ציינו ברחבי העולם את יום הוויסקי הבינלאומי, וגם אצלנו המשקה הזהוב שנחשב אליטיסטי הופך בעת האחרונה לנגיש ליותר ויותר ישראלים. ירידת המחירים בשנים האחרונות הגדילה את היבוא, והביאה גם בשורה חדשה, וויסקי כחול לבן וגם מוזיאון מהגדולים בעולם שכולו סביב המשקה הזה בתל אביב. נועה ברק שלנו יצא לשתות, אבל עדיין חזרה מספיק צלולה כדי לספר. הנה. אתה טועם דברים חדשים, אתה מגלה דברים חדשים. זה רומנטי. אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד לך איך אתה רוצה לשתות את הוויסקי שלך, עם קרח או בלי קרח, כל אחד יש את הדרך שלו, וזה והיא בסדר, והיא נכונה. וויסקי זה עולם שיש בו מנעד מאוד רחב של טעמים. כולם אוהבים וויסקי, אלה שלא עוד לא מצאו את הוויסקי שהם אוהבים. אלכוהול, אתם יודעים, זה כמו זוגיות, יחד, בטוב וברע. אז אם אתם חובבי יין, ערק או וודקה, תנסו בדקות הקרובות לפתוח קצת את הראש. או כמו שכבר אמר אייל גולן, כמה אפשר לאכול סטייק אנטריקוט, לפעמים אתה רוצה פרוסת שוקולד. אנשי וויסקי הם אנשים מאוד נאמנים למשקה שלהם. אני לעולם לא שותה לבד, אני תמיד שותה בחברותה, וזה משקה שנורא כיף לשבת ולנתח אותו. שילוב מדהים, קצת עשן. וויסקי מושן, זה בכלל מדהים. או, תוארנו. קצת עשן, קצת שרי. ברוכים הבאים לקהילת הוויסקי המתפתחת בישראל. אחד הוויסקים שהכי כיף להתחיל איתם זה גלנליבט 18 לצורך העניין. נותן את החוויה smooth experience, כמו שאומרים. אחד מהמזקקות הקלאסיות, קיבלו את ה... היו מהראשונים ביותר שקיבלו את הרישיון לבוא לזקק בצורה חוקית, בשם המלכה. זה חלק מהעניין של שתיית וויסקי, שאתה... יש מאחורי כל בקבוק סיפור, כל טעימה היא מעניינת, כל טעימה היא אחרת. יש פה גידולים של עשרות אחוזים בחמש שנים האחרונות, אזור בין 20-25 אחוז גידול כל שנה בחמש שנים האחרונות בצריכת וויסקי בכלל. משקאות שעד היום הובילו את הקטגוריות של אלכוהול בישראל הולכות ונעצרות, ודווקא הוויסקי הולך ומתפתח. יכול להפיין לי את הקהל ליד? הוא בוגר, הוא בדרך כלל לא מתחת לגיל 21. הוא קהל ששתה או חובב אלכוהול כבר שנים, עם הכנסה פנויה יחסית גדולה מהממוצע, ושיכול ליהנות מהתחום ומהחוויה.
כמה גברים, כמה נשים בעולם הזה? זה מיתוסים ישנים של העולם הישן. נשים שוטות. אז רגע לפני שהאלכוהול עולה לכם לראש ונבדוק האם אנחנו על המפה, קצת היסטוריה, 60 שניות על וויסקי. הוויסקי הופיע לראשונה בסקוטלנד במאה ה-15, מקור השם האנגלית עתיקה ופירושו מי החיים. השלב הראשון בייצור הוויסקי הוא ההלטתה, הליך בו מנביטים את גרעיני השעורה לכמה ימים ואז מייבשים אותם בחום גבוה. מכאן מעבירים את הדגנים למחלי תסיסה גדולים. במשך יומיים מערבבים אותם עם מים ושמרים ומקבלים בסיומם עיסה. השלב הבא הוא הזיקוק, אותו עושים לפחות פעמיים, ובסיומו מקבלים נוזל שקוף ברמת אלכוהול של 70%. מכאן עובר הוויסקי לנוח בחביות עץ אלון ולהתיישן. כאן גם סופג הוויסקי את הצבע והארומה, ההבדל נובע מסוג החבית ומשך זמן האישון, שנע בין 3 שנים ל-20 שנה ויותר. פעם ראשונה שנסעתי לסקוטלנד, שם ראיתי שבעצם וויסקי זה עניין של תרבות. נשים מכל הגילאים שותים את זה, כמו שבאנגליה הולכים בכדורגל משפחות שלמות, וזה לא רק נחלת הגברים. אז גם שם סבתות בנות 80 ושבועות ושותות כוסית של וויסקי בסוף הזה. וזה עניין תרבותי, ולא כמו שחינכו אותנו בבית, שאם אתה שותה לפני שירדה החמה, אז אתה כנראה שיש לך בעיה. בסופו של דבר צריך לזכור את זה שוויסקי זה משקה של חקלאים, שהחקלאים המציאו לעצמם קודם כל. היסטורית זה נתפס כזה משהו מאוד אליטיסטי, לשתות וויסקי. היום, וויסקי בגדול לא היה אליטיסטי, וויסקי היה משקה פולים. זה נתפס כאליטיסטי בגלל המחיר. היום המחירים, בגלל הירידה המשמעותית במיסוי, המחירים הפכו לעממים. מחיר עממי נניח 150-200 שקל לבקבוק. אז נכון, הכל יחסי בחיים, ואי אפשר להשוות מחיר של וויסקי ליין ובירה. ובכל זאת צריך לזכור שלפני הורדת המיסוי, בקבוקי הוויסקי עלו 1,000 שקלים ויותר. וכשהמחיר נגיש יותר לחך המקומי, יש מי שהבין את הפוטנציאל. היום לצד הוודקה תוכלו למצוא בפאבים גם לא מעט סוגי וויסקי. אבל הישראלים, אתם יודעים, חושבים בגדול. קחו לדוגמה את הוויסקי בר מוזיאון בתל אביב, המוזיאון החמישי בגודלו בעולם. כאן תוכלו להתנסות בלמעלה מ-1,000 מותגי וויסקי מעשרות מדינות. One of the most famous names in the whiskey industry and in overall alcohol industry, Johnny Walker. מקומות כאלה פותחים לנו כצרכנים את התיאבון. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבוא לפה ובאמת לטעום את אותו בקבוק שלא היה נגיש לנו פעם, לטעום אותו פה, ואז להחליט אם אנחנו רוצים לקנות אותו פה, במחירי הארץ, שהם גם כן הרבה יותר טובים ממה שהם היו פעם, או להזמין אותם מחול למשל. מה הוויסקי הכי הכי יקר שיש לכם פה? גלן מורנג'י פרייד. הוא זוקק ב-1978. בטש מאוד ספציפי מיוחד שבא ומעביר בצורה הנכונה והטובה ביותר את פילוסופיית, המזקקה עצמה. גם הייצוב, אגב, של הבקבוק, הוא מגיע מהצבע הראשי של לבורגיני. יש בסך הכל 700 בקבוקים ממנו. וכרגע אצלנו הוא מתומחר על סך של 40,000 שקל כבקבוק, ו-2,239 שקלים. למנה. טוב, עכשיו הבוס שלך לא שומע, טענת? את זה לא. את זה ספציפית לא, הבקבוק לא פתוח, אני לא יכול. זה באמת מסקרן. ואם כבר שותים הרבה וויסקי, למה לא לייצר אותו בעצמך ועוד בתל אביב? וויסקי כחול לבן. למעשה לא המצאנו את הגלגל, באמת יש שנתונים לפריחה של יין, יין בוטיקי, ובירה, ובירה בוטיקי בשנות ה-2000. אז זה זמן הוויסקי כרגע. לא רק בישראל, אגב, גם בכל העולם. קמות וצצות מזקקות במעל כבר 74 מדינות בעולם. אנחנו חלוצי התחום, אבל בהחלט משוגל עולמי שכרגע מתקיים. בישראל אנחנו הראשונים. ואם אתם שואלים את עצמכם איך ישראל תצליח להתחרות בשוק הוויסקי העולמי, תופתעו לגלות שכאן, דווקא ללחות ולחום, יש יתרון גדול. במשך 8 חודשים רצופים, טמפרטורה גבוהה, לחות גבוהה, מאוד משפיע על החבית, דווקא לטובה. הוויסקי שלנו מתיישן פי 2 עד פי 3 יותר מהיר ממדינה מסורתית. זה ידוע שלא בריא לשתות על קיבה ריקה, אז הוויסקי החל לבסס את מעמדו גם בתחום הקולינריה. הוא נכנס לבישול בפרט עם הבשר המאושן, הסטייקים וקינוחי השוקולד. מוסיפים לטפטפת של הוויסקי, זה טליסקר 10, הוא וויסקי מאושן.
רופאים ממליצים על שתייה מתונה של וויסקי לשיפור מערכת העיכול, הלב ושיפור הזיכרון. אנחנו הבנו שהוא גם מצוין בפיתוח הכישורים החברתיים. את רואה אנשים היום יושבים באוטובוס, כל אחד עם הפלאפון. אבל כשאנשים יושבים ושותים וויסקי, אחד מדבר עם השני, מחליף חוויות, ונוצרת אינטראקציה חברתית. שזה משהו. בימים. זה הטינדר החדש, אתה אומר. נכון. לחיים. צ'ירז. כן. שלום שרון. שלום רב. כן. כן. לא, אנחנו כולנו מבוסמים מהעדים של הכתבה. טוב, מתחמם משמעותית. אפילו עלייה של 5-6 מעלות צפויה מחר, כי אין בכל האזורים. כלומר, אם היום היה לכם קצת חם, אז זה רק ההתחלה, כי זה עתיד להיות הרבה יותר גרוע. וזה גם לא מסתיים מהר, זה נמשך ונמשך ונמשך. ועוד מקום שחם בו, לא רק אצלנו, גם אצל השכנים שלנו בירדן, ושם עשו משהו מאוד מיוחד. יצרו שם כפר נופש יוצא דופן, שבו מגיעים אנשים ורוצים לתת להם חוויה של מרס, של מאדים. באזור הזה, סמוך לשם, צילמו בשנת 2015 את הסרט של מאט דיימון, על הירח שהוא של מאדים שהוא נתקע שם. יש שם 20 בקטות, כמובן בפנים, הכל ברמה מאוד גבוהה, אבל זה ככה מדבה את הירח.